דניאל, יום ד' טבת, אנחנו מתחילים היום את פרק ז'. פרק הקודם, אדמו"ר הזקן התחיל לדבר על הנפש הבהמית, על המהות של הנפש הבהמית, על הכוחות שלה, השכל והרגש, על הלבושים שלה, מחשבה, דיבור ומעשה, ואחר כך אדמו"ר הזקן עשה הבחנה מאוד ברורה בין צד הקדושה וצד הקליפה. צד הקדושה, אמר אדמו"ר הזקן, זה השראה של הקדוש ברוך הוא. איפה הקדוש ברוך הוא משרה את קדושתו? רק במי שבטל אליו, רק בדבר שבטל אל הקדוש ברוך הוא, שם הוא משרה את קדושתו. כל מקום שאינו בטל הקדוש ברוך הוא, שם הקדוש ברוך הוא לא משרה את קדושתו. מה הכוונה? הרי הקדוש ברוך הוא בכל מקום וכולם מקבלים מהקדוש ברוך הוא. מסביר אדמו"ר הזקן, נכון, כולם מקבלים מהקדוש ברוך הוא, אך הקדושה מקבלת בחינת פנים מהקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה לתת, נותן עם חשק ותענוג באהבה, והקליפה מקבלת מבחינת אחוריים על ידי צמצומים רבים, כזה צמצום גדול, עד שהדבר נמצא בבחינת גלות שיש קדושה, חיות אלוקית שמחיה את הדבר, מבורט את הנברא, יש מאין, ואף על פי כן הוא לא מרגיש שהחיות שלו מגיעה מהקדוש ברוך הוא. בקליפות עצמם אדמו"ר הזקן התחיל להסביר בסוף פרק ו' שיש שתי דרגות, יש את ג' קליפות הטמאות שאין בהם טוב כלל, ועכשיו נראה בפרק ז' שאדמו"ר הזקן מסביר, יש גם קליפת נוגה, נוגה מלשון אור, יש בה קצת אור בקליפה הזאת, הטוב והרע מעורבבים שם, ואנחנו על ידי העבודה שלנו, כמו שנראה בפרק הזה, יכולים להוציא מהקליפה הזאת את הטוב. גם הנפש הבהמית שביהודי, כמו שלמדנו בפרק א', גם היא מגיעה מקליפת נוגה, ולכן גם בנפש הבהמית יש גם מידות רעות וגם מידות טובות. נראה את כל זה בפנים, נמצאים בעמוד י' א', פרק ז'. אך נפש החיונית הבהמית שבישראל, שמצד הקליפה מלובשת בדם האדם כנזכר לעיל, כמו שאמרנו בפרק א', ונפש הבשר בדמי, אותו דבר גם לגבי הנפשות של הבהמות, ונפשות בהמות וחיות ועופות ודגים טהורים, ומותרים באכילה, תכף נראה שגם הם מקליפת נוגה כמו הנפש הבהמית, שלא כמו שלמדנו בסוף פרק ו', שכל המאכלות האסורות זה מג' קליפות הטמאות, וקיום וחיות כל הדומם וכל הצומח המותר באכילה, וכן קיום וחיות כל המעשה דיבור ומחשבה בענייני עולם הזה, פה מדובר עכשיו לא על עבירות מצד אחד, אבל גם לא על מצוות, ענייני עולם הזה, שאין בהם צד איסור, לא שורש ולא ענף, מי שעשה מצוות לא תעשה, אין שום חשש שיש שם איזה איסור, מי שעשה מצוות לא תעשה וענפן דאורייתא ודרבנן, אלא מה בכל זאת? רק שאינן לשם שמיים, האדם לא עושה את זה לשם שמיים כחלק מעבודת השם שלו כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, אלא למה הוא עושה את זה? אלא רצון הגוף וחפצו ותאוותו, ואפילו צורך הגוף וקיומו וחיותו ממש, אלא שכוונתו אינה לשם שמיים. מה הכוונה שהכוונה אינה לשם שמיים? הוא לא עושה את זה כדי לעבוד את השם בגופו. אז מעשים כאלה, אומר אדמו"ר הזקן, לא עדיף עם מעשה דיבור ומחשבות אלו, בנפש החיונית הבהמית בעצמה, זה גם כן קליפת נוגה. ויותר מזה, והכל כאשר לכל נשפע ונמשך עם הדרגה השנית שבקליפות וסטרא אחרא, שהיא קליפה רביעית הנקראת קליפת נוגה שבעולם הזה, הנקרא עולם העשייה רובו ככולו רע, רק מעט טוב מעורב בתוכה. זאת אומרת, כמו שהנפש הבהמית יש בה גם רע וגם טוב כי מקליפת נוגה, אז כל המעשה הם המותרים, לא דברים שהם אסורים על פי תורה, אבל לא מצוות שמצווים לעשות אותם בתורה, אלא שבאדם אוכל סתם, דואג לבריאות שלו סתם, אבל הוא עושה את זה לא כדי לעבוד את השם, הוא עושה את זה בשביל הגוף שלו, הוא עושה את זה בשביל עצמו, אז זה נקרא קליפת נוגה, כמו שנראה בסוגריים, שממנה באות מידות טובות שבנפש הבהמית שבישראל, כמו שנתבהר לעיל, ומה מיוחד בקליפת נוגה הזאת? אומר אדמו"ר הזקן, והיא בחינה ממוצעת בין שלוש קליפות הטמאות לגמרי, ובין בחינת ומדרגת הקדושה, כיוון שהיא ממוצעת, יש בה גם מזה וגם מזה, ולכן פעמים שהיא נכללת בשלוש הקליפות הטמאות, כמו שכתוב בעץ חיים שער ממתת ריש פרק ד' בשם הזוהר, ופעמים שהיא נכללת ועולה בבחינת ומדרגת הקדושה, דהיינו מה הכוונה שהיא עולה במדרגת הקדושה, דהיינו כשהטוב המעורר בה נתברר מהרע וגובר ועולה וניחל בקדושה. עכשיו שאלת השאלות, מתי זה עולה לקדושה ומתי זה שייך לג' קליפות הטמאות? זאת אומרת שבאדם אוכל עכשיו ארוחה, זה לא סעודת מצווה, זה לא סעודת שבת, מצד שני אוכל דברים קשרים, זה לא אסור לאכול את זה, אז מתי זה עולה לקדושה ומתי זה יורד לקליפה? אומר אדמו"ר הזקן כך,
כגון דרך משל, האוכל ביסרה שמינה דתורה, אוכל אחד שאוכל בשר שמן של שור, ושותה יין מבוסם, אבל למה הוא עושה את זה? לא בשביל הנאה האישית שלו. הוא עושה את זה להרחיב דעתו להשם ולתורתו, ככה זה מרחיב לו את הדעת ויכול ללמוד יותר תורה. כדי אמר רבא, רבא פעם אמר, חמרה וריח החולו, שהיין וריח טוב, הם פוקחים לו את המוח, הוא יכול לחשוב טוב יותר וללמוד טוב יותר. או שהוא אוכל את זה מצד המצווה שבזה, או בשביל כדי לקיים מצוות עונג שבת, אם הוא אוכל את זה בשבת, יש מצווה להתענג מהגשמיות, שבת ויום טוב, אז אם באמת הוא עושה את זה מהסיבות האלה, להתענג מזה כי כתוב בתורה שצריך להתענג בשבת ויום טוב, או בגלל שזה עוזר לו ללמוד תורה טוב יותר, אז במצב כזה אומר אדמור הזקן, אזי נתברר חיות הבשר והיין, שהיה נשפע מקליפת נוגה, ועולה להשם כעולה וכקורבן, בדיוק כמו שהמקריב קורבן. הקורבן עולה לקדוש ברוך הוא, אז פה הקורבן הוא על ידי אכילה, שהוא אוכל את זה בשביל הקדוש ברוך הוא, כדי לקיים מצווה או כדי שהוא יוכל ללמוד יותר תורה אחר כך, אז כמו שקורבן עולה לקדוש ברוך הוא, גם האכילה הזאת עולה לקדוש ברוך הוא. וכן האומר דוגמה נוספת, וכן האומר מילתא דבדיחותא, אחד שאומר בדיחה, אומר איזה משהו משעשע, לפקח דעתו ולשמח ליבו להשם ולתורתו ועבודתו, אם הוא עושה את זה כדי לעבוד את השם בשמחה, שצריכים להיות בשמחה בעבודת השם, אז הוא עושה את זה כדי לעבוד את השם טוב יותר. וכמו שעשה רבא לתלמידיו שאמר לפני מילתא דבדיחות התחילה ובתחי רבנן, ככה רבא היה עושה לתלמידים שלו, רבא היה עושה לתלמידים שאמר להם קודם איזה בדיחה, עניין משעשע, הם קצת צחקו ואז היו נפתחים הלבבות והמוחים ואפשר ללמד אותם טוב יותר. אז אם הוא באמת משתמש בבדיחה הזאת כדי ללמוד יותר תורה, כדי לעבוד את השם בשמחה, אז ודאי שזה עולה לקדושה. אבל נראה בתנא של מחר שאם הוא עושה את זה בשביל עצמו, רק בשביל ההנאה האישית שלו, אז כמובן שזה יורד לגימל קליפות הטמאות. זה חידוש מאוד גדול, אף על פי שמדובר בדברי היתר, באוכל כשר, אבל גם אוכל כשר שיש עליו חותמת בדץ, אם לא אוכלים אותו עם הכוונות הנכונות, לא רק שמברכים עליו לפני ואחרי, אם לא מכוונים את הכוונה הנכונה שאני אוכל בשביל שאני אוכל לעבוד את השם, שהאכילה עצמה היא חלק מעבודת השם, כנה לגבי הבדיחה או הסיפור המשעשע, שזה חלק מעבודת השם, אם חסר בכוונה הזאת, אז אף על פי שמדובר בדבר היתר, גם הוא יורד לשלוש קליפות הטמאות.